הבעלה שהקורונה יוצרת מסביבה מביאה אותנו גם כן טיפה לחשוב מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. הוא באמת רוצה להביל אותנו. הקדוש ברוך הוא אוהב את כולם, אוהב את עם ישראל. הוא לא רוצה להביא אותנו חס וחלילה למצב של בעלה. אבל יש פעמים שבורא עולם מנסה לעורר אותנו. הקורונה יכולה להביא אותנו לחיזוק באמונה. אנחנו צריכים לדעת שמי שמנהל את העולם זה רק הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. וחיידק כזה קטן שאף אחד לא רואה אותו, ורק תחת מיקרוסקופ במעבדה, מצליח להשבית מיליארדים, מיליארדים בכדור הארץ כולו. מצליח להשבית מיליארדים בעם ישראל, בעולם כולו, גם בעם ישראל. למה? כי יש כאן איזשהו עניין שברוך העולם רוצה לעורר אותנו. והשאלה היא, מה המסר שהקדוש ברוך הוא רוצה לעורר אותנו בעניין הקורונה? בלי לחץ. מה ברוך העולם רוצה? הנה עכשיו זה כבר עובר למעגל שגם הילדים לא הולכים לבתי ספר. זאת אומרת, הילדים תמיד זה הבטן הרגישה שלנו. ברוך העולם כביכול מעורר אותנו בהתחלה. היה קצת הסגרים פה, שם, אחרי זה חולים פה ושם. פתאום זה מגיע גם לילדים. זה נועד כדי שאנחנו נתעורר. מה ברוך העולם רוצה שנתעורר? חשבתי ואני ככה אחלוק אתכם ביחד את המחשבה הזו. בדרך כלל שיש חשד, אז נותנים לבן אדם בידוד, הבידוד הוא עורך במשך 14 יום, שבועיים. יש עוד מקום אחד בתורה, שמצינו בידוד במשך 14 יום. כאשר אדם יש לו נגע צרת, משהו כזה קטם על האור, לא כך ברור, לא יודעים לאן זה הולך להוביל, הכהן אומר לו, אוקיי, תהיה בבידוד במשך 7 ימים, ואחרי זה מקבלים הסגר לעוד 7 ימים, סך הכל 14 יום. בתוך 14 ימים הללו זה מתברר, האם זה נוטה לשלילה, או שזה מתאזן, מתאפס, ואז הבן אדם חוזר לחיים טובים ולשלום. למה צרת מגיעה לאדם? צרת זו לא מחלת אור. לא הולכים עם צרת לרופא, צרת הולכים איתה לכהן. למה? כי יש במסר. אז כתוב בחז"ל שצרת מגיעה על אבון הדיבור. לשון הרע, רכילות, שנאת חינם, ביקורת על השני, הכפשות אחד על השני, סכסוכים, דיבורים לא טובים. ברגע שאנחנו משתמשים עם הדיבור בצורה לא טובה, מיד מגיע העונש הזה של הצרת. אומרים לו, אתה דיברת, סכסכת, בוא תשב עכשיו בדד מחוץ למחנה. מאוד מעניין שאחד מהדברים הראשונים שבן אדם חשוד שהוא צריך לעשות בידוד, שמים לו מסכה על הפה. הדיבור, הדיבור. זה עובר בדיבור, עובר באוויר, עובר במגע. כל הדברים האלו מסמלים אותנו שהקדוש ברוך הוא הביא סוג של מחלה בעולם שהיא נמצאת מסביב עניין הדיבור, מסביב עניין הפה. ולכן זה דורש מאיתנו, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, במקום לרוץ כמובן צריך לעשות את כל האמצעים של הזהירות שאדם צריך לעשות, היגיינה, כל מה שצריך, אבל ביחד עם זה צריכה התעוררות הרוח, צריכה התעוררות הנפש, וזה לא צריך לבוא עם פאניקה. זה צריך לבוא, להגיד ריבונו של עולם, אנחנו מבינים, שלחת לנו מסר, ואנחנו הולכים לקבל את זה. אנחנו בעזרת השם, בעם ישראל, הולכים להרבות באהבת חינם. נשתדל מהיום לדבר פחות לשון הרע ורכילות או להימנע בכלל. נשתדל מהיום להסתכל על השני באור חיובי. נדבר על השני דברים יותר חיוביים. נשתדל לדבר דברי תורה, קריאת תהילים. פתאום הקטורת שמאוד מאוד עוזר כרגע, כי זה נגד דבר, נגד נגף, נגד מגפה. אז הדברים, אנחנו נשתדל ריבונו של עולם, שאת הפה שנתת לנו, נשתמש איתו לדברים חיוביים. אדם שמבין את המסר, הופך לקבל שמירה והגנה מהקדוש ברוך הוא. ברוך העולם אומר, כי לא אכפוץ במות המת, לא מחפש להרוג אנשים, כי אם בשובו מדרכו וחיה. ברגע שבן אדם מבין את הרעיון, אז סיימנו, אז לא צריך יותר מזה. אין צורך, אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר, כך אומר הנביא. אם אנחנו נתפוס את הרעיון, נגיד, אוקיי, הבנו שמאחורי העניין הזה יש פה משהו שקשור לפה, יש פה משהו שקשור לבדד, משהו שקשור לדיבורים טובים, ריבונו של עולם, אנחנו הולכים איתך עכשיו יד ביד. מקבלים על עצמנו, מהרגע הזה, בלי נדר, לדבר על השני בדיבורים חיובים, ולהימנע כליל, בפרט במצב הנוכחי, כליל, מדיבורים שהם דיבורים של לשון הרע. והקדוש ברוך הוא יראה את המאמץ הזה, ואין לי ספק שברגע שתבוא התעוררות לאומית בנושא הזה, בורא עולם יסיר מעלינו את הנגף הזה, את הנגיף הזה, ובעזרת השם ישלח רפואה שלמה לכל החולים, בריאות איתנה, וכל עם ישראל כולו יחזור בחזרה לשקט שלווה. אבל גם כרגע שיש כביכול איזה מצב של חוסר בהירות, אדם מאמין לא נכנס לפאניקה. השם איתי, אוהב אותי,
הוא מדבר אליי, הוא מוסר לי מסר, ואנחנו מבינים את המסר, והולכים עם בורא עולם יד ביד, בעזרת השם, לבשרות טוב. הצטרפו למיזם האדיר וההיסטורי חובק עולם, מוקד הקבלות העולמי. קבלה אחת שלך, הצלה גדולה לעולם.